עשינו עמוד עם ורדים אדומים. אז בואו עכשיו נתרגל את העברת האנרגיה הזאת. עשינו לב, שמנו בלוני הליום בתקרה. עשינו לוח כזה בלונים בתקרה. עשינו פטריות, פרחים, שיחים שמהם יוצאים. וזהו. והילדה הגדולה עשתה קצת קונצים. עשתה כזה דבר, פשוט כזה חמוד. ומלא לבבות בתוך סלסלה, תחזיק את זה. לבבות בסלסלה. יופי, זהו.